שלום לכולם, אני רן החום אגרונום, ואיתי נעמן אהרונוביץ', רופא צמחים. היום הגענו לפרויקט של שדרת וושינגטוניות, שכולם קרסו אחת אחרי השנייה, ובאנו לבדוק את הסיטואציה. מה קורה נעמן? מעולה, מה העניינים? אז מה אתה אומר על השדרה פה? כנראה שהגיע הכי תקונים את הדקל, ופגע לנו קשות. אבל אחי, זה וושינגטוניה. לא דיברנו נכון, על קנרי? נכון, נכון. הקנרי היה ההתחלה, משם זה הגיע, ועם הזמן זה החליט להמשיך הלאה לעצים אחרים. בהתחלה זה היה הדקל הרגיל, הדקל התמר, ועכשיו זה כבר בוושינגטוניה ובכל הסוגי דקלים שאנחנו מכירים, ופה ממש רואים את הפגיעה בצורה מאוד מאוד משמעותית. החדקונית פגע חזק מאוד ב... אז בואו נסביר, חדקונית, ראיתי פה איזה אחת, זאת חדקונית הדקל. בסדר, היא קצת מתה פה, כי אנחנו כבר בסוף נובמבר, היא קצת אדומה לפעמים. זאת חדקונית הדקל. חיפושית? חיפושית. חיפושית, עם כנפיים יודעת לעוף מעץ לעץ. מאוד אוהבת דקלי תמר קנרי. יש להם פה אנטנות חיישנים מטורפות, הם מריחים את המועל של העץ מקילומטרים, והם פשוט עפים איפה שהם מריחים, והם אוכלים את הלולב, וזה גומר את כל העץ. העץ אחרי זה קורס. איזה עוד, מה אנחנו מכירים במחזור חיים של החדקונית? אחרי החיפושית, ביצים. ביצים? נע ביצים. זכלים. זכלים. אחרי הזכלים, כמובן, הזכלים מתגלמים, נגיע עם, בעצם נהיים קוקונים, ובעצם מוספים סביבם סיבים של רגע, העץ. רגע, אנחנו מדברים הרבה, נראה לך שנמצא פה משהו? ננסה. בוא נראה, בוא. נתחיל לעבוד. בוא נראה אם יש פה איזה משהו. פלח. אתם רואים איך הנה. הכל רקוב? פה יש לנו קוקון, רואים זה ממש בצורה טובה. וואי, זה ממש נראה כמו בקלאווה. פה בפנים, הנה זה קוקון שכבר בקע ממנו החיפושית, ועוד אחד. אנחנו בסוף נובמבר, ממש תחילת דצמבר, כבר אחרי גשם ראשון, זאת אומרת שנכנס לפה מים וכל הסיפור הזה כבר נרכב, אבל עדיין רואים את השרידים. אני אומר בוא נחתוך את העץ, ונראה מה אנחנו מגלים בפנים. אתה אומר אולי נמצא זכלים? טוב, אז אנחנו רואים פה את השדרה. רואים פה את השדרה, רואים אחד בגובה 2 מטרים מת לגמרי, אחד בגובה 3 מטרים מת לגמרי, אחד בגובה 4 מטרים מת לגמרי, פה יש אחד בגובה 5, הוא נראה דווקא סבבה לגמרי. עלים יבשים למטה זה סתם עלים יבשים, אבל העץ הבא מאוד מעניין. שימו לב לעץ הזה, זה עץ שאולי עוד אפשר להציל אותו. זה עץ בגובה 4 מטרים בערך, שהעלים היבשים הם לא למטה. עלים יבשים למטה זה אומר שזה נקרא הסמלה של הדקל וושינגטוניה, וזה אומר שפשוט העלים התבגרו והתיישנו והם למטה. פה אנחנו רואים עלים שהם באמצע יחסית והם יבשים, ועוד אחרי זה יש צימוח ירוק. זאת אומרת שהעץ הזה נתקף והוא נאבק כרגע על החיים שלו. יש מצב שהחדקונית עכשיו בפנים חופרת, הזכלים שלה, ואוכלים אותו. ברגע שהיא תופסת את המריסטמה, זה איבר בגודל של פחות ממילימטר, ביס אחד במריסטמה, הדקל הזה גמור. ולכן שרואים סימנים מתחילים, חשוב מאוד לנסות להציל את העץ אם זה חשוב לכם, ואם לא, אם זה כבר בשלבים כמו העצים שם, העץ הזה גמור, אפשר פשוט לכרות אותו, כמובן אחרי אישור. וואי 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 וואי. תבינו כמה הדבר הזה מסוכן לקריסה. כאילו זה עומד פה, עוברת פה אישה עם תינוק, אולי גבר עם תינוק, ונופל עליהם דבר כזה, סכנת נפשות. מה זה? נמצא איזה בקלאווה חיה? זה הקוקון. פשי, זה סירחון של ריקבון. אני אומר לך, זה עם מי סוכר, מעדן. אז הזחל התגלם בתוך הקקון ונולדה לנו חיפושית חדשה שעברה לעץ הבא. הופה! טוב, הוצאנו פה צלחת בקלאווה מדהימה, חומר אורגני מדהים. תראו כמה קקונים מצאנו. יש עוד עשרות בפנים כמובן. נראה לי מאות אפילו. יכול להגיע לכמויות יפות. כל אחד כזה חיפושית חדקונית. כל אחת כזאת תגיע לעץ אצלכם בגינה ותחסה לכם את כל הדקלים. אני עושה פה ערימת קקונים, נעמה ננסה לחפש איזה חדקונית בפנים, אולי יש איזה משהו חי. וואי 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 וואי. את
יציאה אחת של חיפושית שכבר מוכנה. אפשר ממש לראות את החדק, את החדקונית. נקצה החדקונית וננסה להוציא אותה בזהירות החוצה. נעזור לה לצאת. רואים את השאריות של הגולם הפנימי עליה. ממש פה את הפלסטיקים האלה שאנחנו רואים כמו פלסטיקים מסביב. זה בעצם הנשל, הנה אנחנו עוזרים לה לצאת, וגם הנשל יוצא איתו. נאמן, זה מרגש, זה לידה של חדקונית. סוג של... שימו לב, איזה יופי. איזה יופי. זה חדקונית טריה, שימו לב, איזה יופי. אז בכל קקון כזה יושבת חדקונית שמחכה להגיע אל הדקל שלכם. אני רק מזכיר שהחדקונית תוקפת בעיקר דקלי תמר קנרי. הבא בתור זה דקל תמר, אבל מכיוון שבמדינת ישראל אנחנו כל כך מנסים להשתלט על התופעה וממגרים, לחדקונית אין מה לאכול והיא עוברת לבא בתור. אני לא אשכח שתפסנו כמות חדקוניות ושמנו אותה בקלקר כזה של דגים, והיא פשוט אכלה את כל הקלקר. אז תבינו כמה שזה עובר, זה אפילו הגיע לציקס. ציקס אחד הצמחים הקדומים עוד מתקפת הדינזאורים, וגם אותו היא התחילה לאכול. אז תשימו לב בבקשה. אז תודה רבה לנעמן אהרונוביץ', רופא צמחים, על הסרטון המדהים. רן החום אגרונום, מקווה שאהבתם, תעקבו אחרי ביוטיוב, רן החום, יאללה ביי.